הופ! וגם ליאב, הופ! אלה, עוד פעם מתאפסת, עוד פעם. יפה, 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 יפה. תחזיקי ידיים, ידיים. לבד. שלא מפריע לך, הוא לא מפריע, לאבי לא מפריע לך. בסדר, לאבי לא מפריע לך. יד, תחזיקי יפה. עוד יד, רגל. עכשיו רגל, יפה לה. יפה. יפה. עכשיו לאב מתאפס. והוא יורד. לאבי תרד, עוד פעם אני רוצה לצלם איך אתה יורד יפה. אלא בואי תסתכלי איך לאב מתאפס על העמוד. אלא פה, לא משנה, היא בסדר. אלא היא מתחת, היא בפנים. היא בפנים. תרד בעמוד ואז אתה תלך אליה. אלא תראי. היא באה, שנייה. בואי, תסתכלי איך לאף יורד יפה. על העמוד. יפה, good job. יפה ליאבי.